שוקולד לבן. בני קרי אדום, כמו של אלית פרה. מי אוהב את השוקולד הזה? מי טעים לו? לי, טעים. אבקת קקאו? אבקת קקאו. מי חושב שזה שוקולית של אלית? אני. להיכנס מול פטי בר אוסם זה לקחת ולהכניס בעיניים עצומות. יש לך אומץ ללכת קפה נמס מול אלית? באיחור של בערך 7 שנים, יוחננוף רוצה גם. בעצם מה שאתה עושה עכשיו, אם אני מבינה נכון, אתה עובר מדף מדף, מחפש איפה יש מוצרים של מותגים מאוד מאוד מוכרים, ומחפש מה אתה יכול להביא בזול? כן. איפה שיש קטגוריות שהם מונופולים על המדף, ולא איזה 10 שחקנים. זה לא סוד שאחת הדרכים הכי ידועות בעולם כולו להילחם במונופולים, בקונצרנים בתעשיית המזון, היא באמצעות ה-PL, Private Label, ובעברית מותג הבית. הראשונים בישראל היו כמובן שופרסל. לא עוד רווחיות חזירית של ספקים, אין לכם להרוויח וזה בסדר, זה לא יהיה על חשבון רווחיות של שופרסל. משנת 2016 ועד היום מותג הבית של שופרסל הצליח כבר לכבוש כ-30% מהמחירות ברשת, כלומר, כמעט אחד מכל 3 מוצרים שנקנה אצלם היום הוא לא של החברות הגדולות. אני קורא לצרכן, יש אלטרנטיבה לכל דבר. רמי לוי הלך באותה הדרך בדיוק. מחורים, ישראלים מחורים. נכון, אבל יש את המותג של רמי לוי נמכר ב-4.90 שקל, 50% פחות. יפית, הבת של רמי, היא האחראית היום על הטעימות אצלם. יאללה, תתחילו להעמיס. אחד מכל 4 מוצרים שנקנים היום ברשת רמי לוי הוא PL, מותג הבית. קרפור, ההבטחה שהתהדרו בה כל הפוליטיקאים השנה. ביוזמת הממשלה, ענקית המרכולים קרפור כבר מגיעה לישראל עם הוזלות גדולות. אנחנו נלחמים יחד ביוקר המחיה. מצליחה להביא בעולם הוזלות דרמטיות באמת עם הפרייבט לייבל שלה. This is the real price? Are you serious? ההשקה בארץ עדיין בעיצומה, ובינתיים רק אחד מכל 10 מוצרים שנקנים בקרפור ישראל הוא לא של המונופולים. נמכור ב-4.90 תחתוניות. זה מאוד נמוך. לא עשיתי פה שום מחירים שהם לטובת הכניסה עצמאית. תראי דוגמה קטגוריה כזאת. תביא לי בבקשה קומפלקס של יוחננוף. מאיטליה. מאיטליה, מוצר איכותי, ברמה גבוהה. זאת אומרת, אם אתה מסתכל עכשיו על כל פרשת יוניליבר והמלחמה על המחירים, והרצון שלהם להעלות את המוצר הזה ב-40%, אגב, הם אלו. כן. החזרת אותם למדף? כן, הם נמצאים במדף. זה המותג המוביל שפעם עמד במרכז המדף. יש לו כאן 1, 2, 3 מדפים, כולל מדף המוות, כן? כפול 4. המותג שלך, נרוץ, בוא נרוץ. זה אתה. שימו לב, גם ממדף המוות ועד מדף הכדורסל, כולל גובה עיניים, כולל מתחת לגובה עיניים, זה הכל מותג הבית, מותג הבית, מותג הבית. אתה אומר, רגע, אני פה, המוצר שלי זול יותר, בואו תתאמו. חלקי להם כפיות. אל תדאגו, אנחנו נטעם היום הרבה מוצרים, אבל לפני שנדבר על הטעם, קודם כל המחיר. מה הבשורה של יוחננוף בגזרה הכי כואבת, בכיס שלנו? המחיר של מותג הבית, 14.90 בקורנפלקס למשל, אבל מחיר החדירה שלו, בכל זאת מוצר חדש, עומד על 12.90 שקלים. קורנפלקס, תלמה, יוניליבר, אלופים. המקום הכי זול בישראל מוכר את הקופסה, באותה הכמות, ב-16.90 שקלים. פער של 31% בקופה. תנענה, 50 שקיות של מותג הבית החדש, נמכר בפחות מ-20 שקלים. המוצר של ויסוצקי, כפול במחיר. מרקח הכביסה המרוכז שבדקנו, עולה 8.90 שקלים במותג הפרטי של יוחננוף. המותג המוביל בקטגוריה בדין, עולה 15 שקלים. פער משמעותי. יוחננוף קפסולות ג'ל? כן. Okay. מי שמייצר לך את זה, זה מפעל שמייצר לסאנו. אותו מפעל. הפורמולה שלך? הפורמולה מוצלחת. פורמולה מוצלחת. לא, מאוד לא מוצלחת. לא תרחיב. אוקיי, okay, הבנתי. שלהם עולה 39.90, אצלך... וואו. וואו. מוצר מנצח. אני אומר לך, מי שמשתמש בו, חוזר אליו... זה מיוצר באותו מפעל? כן. Okay. מה זה אותו מוצר? ממש. אני מסתכלת קצת לראות מה קנית, בסדר? את ידעת שיש ביסקוויטים של יוחננוף בטורקיה? במקום אוסם? והמחיר אגב מאוד מאוד מוזל ביחס למונופול שעל המדף. הבעיה היא שלהכניס מותג פרטי בישראל מול ענקי המזון זו משימה לא פשוטה. שמה קנית את האלה? כי הנכדים שלי רגילים לטעם הזה. זה עניין של הרגל. לקמעונאים יש כמה דרכים להילחם בהרגלים שלנו, מעבר כמובן להצעת הערך הטובה, מעבר למחירי הרצפה.
שימו לב. כמה פסטה של אוסם? איפה אוסם בכלל? שלנה. יש אותם בכלל? היה פעם. היה פעם. לא, די, ברצינות אין אוסם? אה? עוד דוגמאות? בבקשה. מיץ לימון משומר, המותג המוביל בקטגוריה זה אוסם, ועכשיו יש כאן את יוחננוף, ואין אוסם. זה המוצר של יוחננוף, נוזל לניקוי פרקט, שנמצא בגובה העיניים, ואם אנחנו חופשים את המוצר המוביל בקטגוריה, הצענו... אין? לא, יש, הנה הוא גלה למטה. אי שם במדף המוות, בגלות. נכון, על טעם וריח אין מה להתווכח. ועל הטעם הישראלי מופקדות עשרות שנים היצרניות הגדולות, תנובה, שטראוס, אוסם, יוניליבר, ואנחנו הבאנו היום את התחליפים. אנחנו נתחיל לפי הסדר, כל אחד תואם, משני סוגים שונים, בלי לדעת מה זה מה. לא מדובר בקבוצה מקצועית שבודקת, אלא ילדים, כמו שלנו. אז התחלנו עם דגני הבוקר, בעיקר כי יוניליבר הקפיצו כאן מחירים בעשרות אחוזים השנה. הילדים תואמים טעימה עיוורת, והתוצאה? זה. השני? יותר טעים לך? כן, קצת יותר מתוק. זה? ואתה מה? זה קרופלין צלופים לדעתי. זה? הוא ממש טעים. כן, והשני? פחות. התואמים הקטנים לא אהבו את התחליף האיטלקי של יוחננוב לקורנפלקס טל מאלופים. כי זה קצת מלוח כזה. אבל האמת היא שמכאן והלאה, כמעט הכל דווקא הצליח לו. שוקולד פרה למשל, שולט בקטגוריה כבר הרבה מאוד זמן. יוחננוב הביא כאן בשורה במחיר. טוב ילדים, מנה עיקרית הגיעה, מכת סוכר היום. אוקיי. כדי שהילדים לא יראו שזה שוקולד פרה, הפכנו את הקוביות, הילדים הרגישו שיש הבדל בין שני המוצרים, אבל שניהם עברו אותם. גם הגרסה השוקולדית בהחלט תפסה. אותו טעם. וגם גרסת השוקולד הלבן. אני גם חושבת שזה פרה, אבל זה אותו טעם. אותו טעם. זה הפרה לדעתי, כי עכשיו זה יותר טעים לי. עכשיו יותר טעים. בהתחלה חשבתי לא, ועכשיו כן. מבלבל, אה? צריכים לקחת ולסמן למטה. כמספר הילדים, כוסות שוקו. עכשיו בואו נכין לילדים ביחד שוקו. בזמן ההכנה, בואו נראה רגע את פערי המחירים בין שוקולית של עילית, השולטים במדף, אל מול התחליף המוזל החדש. פער מאוד משמעותי במוצר מאוד פופולרי. והטעם? מי חושב שזה שוקולית של עילית? אני! מי אוהב את הטעם הזה? אני! מי טעה? כולכם. מה? בשורה התחתונה, המוצר החדש עשה את העבודה. ותראו מה קרה להורים, שהגשנו להם בינתיים קפה נמס חדש. עילית וזה לא. יד שמאל אלית, יד ימין שני. הפוך. הפוך? בול הפוך. די, נו. בגדול, כולם סימנו לייק למוצר החדש. מאוד דומה. מאוד דומה? מאוד דומה. לעומת זאת, כישלון צורב בתחליף הטורקי של פטיבר. לא מר, אבל פחות עם טעם. בקיצור, לא שווה פערי המחיר, לא שווים את הקנייה של המותג הידוע במקרה הספציפי הזה מבחינתך. ברור, אם זה יותר זול, זה אותו דבר, אני קונה. זה לא מפריע לי. אז בשורה התחתונה, כמו כל מותג פרטי, יש מוצרים מנצחים, לא רק במחיר אלא גם באיכות, ויש כאלה שהמותגים המובילים ימשיכו לשלוט בטעם, ימשיכו לשלוט בקטגוריה. השאיפה הצרכנית שלנו כאן בישראל, בגדול, היא לקבל מכלל רשתות השיווק מותג בית, לא ברמת החדירה הנמוכה של היום, אלא כמו הממוצע של כלל מדינות ה-OECD. כמעט 40% מהמוצרים שנמכרים בסופרים במדינות המפותחות הם מותגים פרטיים, כי זו הדרך המרכזית. להגביר את התחרות. נבהלו מזה? הם נבהלים מזה? את רואה את המבצעים. כן. כמעט כל אחד שראית אותו, מהמרגע שאת רואה את המוצרים של המותג הפרטי עולים, את רואה שהשחקן המוביל נמצא במבצע. זה תגובות שנובעות בגלל הלחץ שהמוצרים הפרטיים, המותג הפרטי מפעיל על הספקים. זה עובד. לסיום, אי אפשר להתעלם מהטענה שנכונה לפעמים, שמחירי השקה של רשתות השיווק, הנמוכים האלה, שהרשימו אותנו, נעלמים אחרי שהמצלמות נעלמות מהסופר. שימי לב שהוא מודפס על האריזה. המחיר. המחיר כאן בשביל להישאר כאן. אז יוחננוף אולי לא המציא את הגלגל עם השקת מותג פרטי, אבל יש לו כן חידוש אחד מרענן, המחיר אצלו הוא חלק מהאריזה עצמה. אבל הנה המוצר מוטבע. 10.90. כבר התרגל את זה כבר, אצלנו של... כל המוצרים מוטבעים באריזה. וזו התחייבות. אז זה בהחלט בא פה לתת אמירה אחת משמעית. התחייבות על מחיר. המחירים האלה הם פה בשביל להישאר. זה משהו שאני לא מכירה בשוק הישראלי, ברגע שזה מוטבע, זה המחיר. חלק מהתפסה. זה אפשר לשחק עם זה. אפשר לשחק עם זה, המטרה היא. אלא אם אתה עושה מבצע. בדיוק, למטה כן.